ואנחנו פותחים עם ידיעה מדהימה. מתברר שאיתי טוניק, שנצרב בלבבות בזמנו עם ביצוע מרגש נצחי לשיר לכל אחד יש, מישהו, מישהי, הוא החליט לעזוב... אני מת על הביצוע הזה. נהדר. הוא החליט לעזוב במפתיע את תחום הזמרה ולפנות לקריירה מתמיהה, אפילו מפוקפקת. של מה? בתחום הכדורגל כשוער, שוער בקבוצת הפועל הוד השרון. לפחות זו קבוצה מרכזית. למי שהספיק לשכוח את הביצוע המרגש ההוא, הנה תזכורת. לכל אחד יש את האחת שלו, שתבוא ותסגור איתו מעגל. לכל אחת יש את האחת שלה, שיבוא ויפול בגורה. ובימים של קרירות יש להם אהבה, והתי הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדביקה אותי, ואיתך אני כל העולם, ואיתך אני כל היקום, בלעדייך אני חצי בן אדם, בלעדייך אני בעצם כלום. מושלם, דתי זה המושלם. זה הרינגטון שלי. דתי זה מושלם. מעניין מה חושבים על המפנה הבלתי צפוי הזה, שופטי כוכב נולד בישראל. איתי טוניק, אני נשבעת לך, אני צפיתי בקליפ שלך שאתה שר לכל אחת יש. שלומי שבת וליאור נרקי צריכים להתחבא. הם שרו את זה לידך ממש גרוע, כי אתה זמר מהמם, אתה שר את זה הכי מזרחי שרק אפשר, ממש, אתה יודע מה, יותר ממזרחי, ים תיכוני אפילו, מהמם. מה לעזאזל קורה לך שאתה פתאום רוצה לעזוב את זה? למה אתה עוזב את זה? לא חבל, עולם הפופ והזמר המזרחי והים תיכוני יהיה יתום. השתגעת, תגלית, חרפנת? רוצה להגיד לך מילים יותר איומות. איתי, לצערנו, כמו שאמרנו לנו, אתה לא עובר לשלב הבא, ובאמת חבל שאתה עוזב את עולם הזה, לכדורגל, אבדה גדולה, חסר זמרים, חסר זמרות, חבל מאוד, אבל אני נאלץ להסכים עם מה שמרקו לנו. אתה היית זמר מלהום, פלילי, עסיסי וקיצוני, חבל עליך. אל תעזוב את הזמר הים תיכוני מזרחי וכולי. ביי, מזל טוב. איתי היקר, שלום לך, כאן צדיק הדר. קודם כל המון מזל טוב לך, למשפחה, בר מצווה, זה מאוד מאוד מרגש. אני שמעתי שאתה זנחת את תחום הזמרה, אנחנו די בנינו עליך, ועברת לתחום השוערות והכדורגל. באמת מתוק, אחרי ששמעתי אותך שר אני יכול להבין בחיוב ולחזק אותך בזה שהחלטת להפסיק בתחום הזמרה וללכת בתחום הכדורגל. אז אולי, אני יודע מה, תתחיל לעבוד קשה ואני אדבר עם המקורבים בהפועל באר שבע. אולי תהיה שוער העתיד שלנו, אז גם תשיר בשער, יהיה קטעים. זה שתלך לכדורגל, זה ממש, לא יודע, בתור מוזיקאי זה מאוד מעציב אותנו וחבל מאוד. כמו גאון, איזה שיגעון, אף מימין חולף לשמאל, מחצית שנייה, דקה 32, הוא כל יכול, הוא כבר עשה זאת פעמיים, הוא תשאלה תעשה לי ילד! יופי! די! קדימה! כספי הוא הביא לי היום, אתה מלאך מושיע. איתי קדימה! איתי קדימה! איתי קדימה! יאללה איתי, יאללה, תראה להם, מה זה השופט? זה פאול! זה
חולי הבוקר עם ניב רסקין. עורכת דנה מולפו. 8:07, אנחנו פותחים דווקא בידיעת ספורט שמגיעה אל שולחננו ממש בדקות האחרונות. איתי טוניק, ילד צעיר בן 13 שהתפרסם לפני כעשור כששידר הקליפ הבלתי נשכח שלו לכל אחד יש, התלבט במשך שנים באשר להמשך הקריירה שלו, החליט באופן סופי להמשיך בקריירת הכדורגל. הוא צפוי להיות מוחתם כשוער המצטיין בהפועל הוד השרון על חוזה שמדובר על סך של מאות אלפי דולרים, סכום חסר תקדים עבור ילד בן 13. מי שמתכוון לרכוש בסופו של דבר את אותו איתי טוניק הוא לא אחר מאשר מאמן נבחרת ישראל לשעבר שלמה שרף, שהודיע שינסה להעביר אותו לטוברוק ואחר כך למכור אותו לאירופה, אחרי שגם הוא יודע וגילה שכשאיתי נולד כבר אז הוא התחיל לגלות חיבה גדולה, חיבה מיוחדת לכדורים. שלמה שרף, שלום. שלום, מה שלומך? אני בסדר, אני מבין שאהבת מאוד את מה שראית מהשוער איתי טוניק. כן, תשמע, אני כבר, אתה יודע, אני כבר עוקב הרבה שנים אחרי כישרונות צעירים. באחד הביקורים שלי בהוד השרון במשחק של טוברוק, פתאום אני רואה ילד בשעה שצד את עיני, ואני חושב שזה כישרון גדול מאוד, ואין לי בכלל צל של ספק שהילד הזה הוא יכול להגיע לרמות הגבוהות ביותר בליגות אירופה. לכן החלטנו לרכוש אותו. אבל זה לא אימור גדול מדי, בסך הכל ילד בן 13, אתה יודע, עד לפני כמה זמן הוא עוד רצה לשיר בכלל. אבייר סולין הלך לברצלונה כשהיה גם בגיל הזה פחות או יותר, וזה הגיל שמתאים, אתה כבר בגיל הזה יכול לראות, והעין מקצועית טובה, ואני מאמין שיש לי את הטביעת העין, יכול לגלות את התכונות ואת היתרון שיש לילד הזה. שלמה, אנחנו מקבלים... איתי מוכשר מאוד, והוא צפוי להגיע לרמות הגבוהות כפי שאמרתי. שלמה, אנחנו מקבלים ידיעה שגם קבוצת פורטסמוט של אברהם גרנט מתכוונת אולי לקחת את הילד הזה. אני חושב שהוא מיועד למועדונים הרבה יותר גדולים ורציניים מפורטסמוט. שלמה שרף, מאמן נבחרת ישראל לשעבר, תודה. תודה רבה לכם. עד כאן עדכון הספורט הדרמטי שקיבלנו לבוקר הזה. מזל טוב איתי, אוהבים אותך!